אני חי במדינה הזאת מהיום הראשון, ומהיום הראשון התנגדתי להגדרת המדינה הזאת כמדינה יהודית. אינני יודע מה זה מדינה... אני לא יודע מה זה מדינה יהודית, אף אחד לא הסביר לי מעולם מה זה מדינה יהודית. 10 שנים בכנסת לא שמעתי אף דיון רציני אחד שיגדיר, מה זה מדינה יהודית, ולא למען השם. מה זה? מדינה שיש מבטאת ערכים יהודיים, מדינה ששייכת לדת היהודית, מדינה שיש בה רוב יהודי, מדינה ששייכת לכל היהודים בעולם, 11 מיליון יהודים שהם שייכים לאומה האמריקאית ושייכים לאומה הצרפתית והצביעו השבוע בשביל סרקוזי. מה זה מדינה יהודית? אני לא מקבל את זה, זו מדינה ישראלית. כשפעם דיברתי עוד עם אריאל שרון, לפני הרבה שנים, היה לנו ויכוח מאוד נוקב על זה, אם זו מדינה יהודית או מדינה ישראלית. אני שייך לקבוצה של אזרחים שהגישו עתירה לבגץ למחוק את הגדרת לאום יהודי בתעודת הזהות שלנו ולרשום לאום ישראלי.